את יודעת מה הבעיה שלך? את הרי תספר לי בכל מקרה. הבעיה שלך זה שאת לא מאמינה שבכלל אפשר לאהוב אותך. במקום את הארוחה, את לוקחת ביסים. מרוב שאת מתוחכמת וכבר ראית הכל, אז אם מישהו סתם יאהב אותך, לא תדעי מה לעשות עם זה. ואתה כן. אני כן, כי אני לא חושד באנשים כל כך הרבה. אולי יש לך פחות ניסיון רע ממנה. לא אולי, בטוח. אז מה, בגיל 17 ויתרת על אהבה כי את לא מוכנה להאמין לאף אחד? אך, בן אדם, אם יש לך משהו להגיד לבחורה, תגיד אותו לבחורה. מה אתה מסתובב מסביב כל כך הרבה? סתום את הפה לפני שאתה חוטף אגרוף. איפה יש לך? למה? תגיד לבחורה, שי. הבחורה כבר שמעה את זה פעם, פעמיים. שלוש, ארבע. חמש, שש. אם את לא יודעת מה לעשות עם זה, זה עדיין לא אומר שזה לא נכון. לא אמרתי את זה. אל תשחקי לי, לא אמרתי. את לא יכולה להרשות לעצמך מישהו כמוני. קודם כל, בחורה יפה מהצפון, לא יצאת עם שחור מהדרום. למה מה יגידו החברות שלה? חוץ מזה, אם יהיה לך מישהו, לא יריבו עלייך. מה תעשי אם לא יריבו עלייך? כלום לא יישאר לך. אני לא צריכה אף אחד. זהו בדיוק, את לא צריכה אף אחד. את צריכה את כולם שיסתובבו סביבך ויגידו לך שאת שווה, כי את לא מאמינה שאת שווה. אני כן. לא, את חושבת שאת סתם, את חושבת שאם לא היית יפה, לא היית כלום. ואת יודעת מה? אולי את צודקת. למה, מה אתה? סתם פרק. ואת קמה בבוקר ועוצמת עיניים בשבילו לראות את עצמך עד שהשמלה הזאת עולה עלייך. תיקח את הידיים. אני לא רוצה לראות פה מכות. מי רוצה לגעת בה בכלל? אתה. אני לא אשים עלייך אצבע בשביל מיליון, יא מטומטמת. יואו. אז לא תדבר אליי ככה. אני אדבר אלייך איך שבראש שלי, למה מי את? איזה פסיכית שלא סובלת את עצמה? אמרתי לך לא לדבר אליי ככה. תורידי את הידיים מהחולצה שלי. תרביץ לי, אם יש לך אומץ, תרביץ לי. אל תנסי אותי. בוא, אני דווקא אנסה אותך. שקט! אני לא רוצה להפחיד אף אחד, אבל יש לך חגורה שחורה בקראטה, אה? אני לא רוצה לראות פה מכות ואני לא רוצה לראות פה אלימות. שי, אתם עוד צריכים לעבוד יחד. מי צריך אותה בכלל? לא, הוא לא רוצה בלונדינית מהצפון להראות לחברים שלו. לא. שקרן.